אני חייבת לומר שהיום מאוד התרגשתי כששמעתי את הדברים הנכוחים של ראש הממשלה. הוא אמר את הדבר הבא: אני מחויב לדאוג לאינטרסים הקיומיים של מדינת ישראל. אני מודה שזה מרגש אותי. מי לא רוצה שראש הממשלה שלו ידאג לאינטרסים הקיומיים של מדינת ישראל? אבל מה הם אותם אינטרסים קיומיים של מדינת ישראל, חברי חברי הכנסת? אני לא יודעת למי להאמין, לדוקטור נתניהו או למיסטר ביבי, כי 5 דקות קודם או יומיים קודם או שבוע קודם, כשהוא נפגש עם סיעת הליכוד בכנסת, הוא הסביר להם בצורה מאוד מאוד ברורה שהוא הולך לתהליך מדיני, אבל חברון הוא בית אל שלנו לנצח. בית אל, השפיצה הוא שם ליד רמאללה, ההתנחלות הזאת, זה האינטרס הקיומי של מדינת ישראל? אני מודה שאני לא יודעת למי להאמין, לדוקטור נתניהו או למיסטר ביבי, כי כשאני רואה אתמול את המודעה שהתפרסמה בעיתון הארץ, ובה הדנונים והיריב לוינים והאופיר אקוניסים, שדולת ארץ ישראל, חותמים, שרים, סגני שרים, חברי כנסת מהממשלה, חותמים על מכתב שמאיים על ראש הממשלה. חברי חברי הכנסת, קוראים לזה סחיטה באיומים. יש לנו ראש ממשלה סחיט, נלחץ על ידי חבורה של חברי כנסת ימנים קיצוניים. ומה עושה ראש הממשלה כשמאיימים עליו שאוי ואבוי לו אם הוא יפסיק את הבנייה בהתנחלויות? כשלכולם ברור שאין סיכוי להגיע להסדר אם הממשלה הזאת תמשיך בבנייה בהתנחלויות, גם לאירופאים וגם לאמריקאים נמאס כבר מהמדיניות הישראלית של המשך תחזוק ההתנחלויות והכיבוש, והיום כל גורם בינלאומי רואה בהמשך הבנייה בהתנחלויות ראשית הפרה של החוק הבינלאומי. אבל יותר מזה, אני מוסיפה, כאילו הנחת מטעני צד בתהליך המדיני. מה עושה ראש הממשלה כשיש חבורה של שרים וסגני שרים וחברי כנסת שקוראים לבנייה ב-E1, ושלא יבלבלו אתכם, E1 זה לא מעלה אדומים, ומי שרוצה להשאיר את הגושים יודע שמעלה אדומים תישאר במסגרת הגושים, אבל מי שמבקש לבנות ב-E1 מבקש לוותר את הגדה המערבית לשתיים, מבקש למנוע רצף טריטוריאלי בין ירושלים לגדה המערבית כדי להכניס את הצ'ופצ'יק הזה, את העז הזאת של E1. אבל איפה ראש הממשלה, חברי חברי הכנסת? שמעתם אותו אומר משהו לשרים מהליכוד, לאנשי הבית היהודי, לשר אורי אריאל? שמעתם אותו אומר משהו לסגן שר הביטחון דני דנון, או ליריב לוין, או למירי רגב, שמציעה כל יומיים הצעות חוק הזויות שמבקשות לספח את ההתנחלויות, את הבקעת השטחים, אני כבר לא יודעת מה נשאר לספח? שמעתי אותו רק לפני מספר שבועות אומר שצריך מנהיגות נחושה ואמיצה שתעשה הסדר מדיני. האם יש לנו ראש ממשלה אמיץ, נחוש, מתכוון להגיע להסדר? כשהוא אומר שחברון ובית אל יהיו חלק מההסדר, מישהו יכול לקנות את התירוצים האלה? מה עושה ראש הממשלה? אני אומרת לכם, אין דרך אחרת להגדיר את זה, הוא מניף דגל לבן מול הימין הקיצוני בממשלה שלו. הוא שותק. מה זה אומר על מנהיגות אמיצה ואחראית והדאגה לאינטרסים הקיומיים של מדינת ישראל? אני מכירה רק דרך אחת, חברי חברי הכנסת, לדאוג לאינטרסים הקיומיים של מדינת ישראל, וזה לסיים את הכיבוש, להגיע להסדר מדיני, לחלוקת הארץ לשתי מדינות, לשני עמים. זו דאגה לאינטרסים הקיומיים האסטרטגיים של מדינת ישראל. יש לנו ראש ממשלה חלש, פחדן, מגלה רפיסות, אני לא רואה אותו מגלה מנהיגות, אני לא רואה אותו נוזף באנשי הימין. לא רק שהוא לא נוזף בהם, הוא גם נכנע להם כשהוא אומר חברון ובית אל שלנו לנצח. לא שמענו אותו, הוא נעלם דום, הוא לא מדבר, שלא מדבר על זה שהוא לא מדבר גם בפני התקשורת הישראלית. הוא לא מדבר, הוא מתראיין כשנוח לו ב-CNN או באיזה רשת אחרת, הוא אומר את דברו לאומה האמריקאית. לא אומר דבר. האם אנחנו יודעים מה ראש הממשלה
שכולנו יודעים שביסודו הוא איש ארץ-ישראל השלמה. האם אנחנו יודעים מה הוא חושב על קווי 67 וחילופי שטחים וחלוקת ריבונות בירושלים? הרי מישהו חושב שאפשר להגיע להסדר ללא פשרה בירושלים? אני רוצה לסיים ולומר, אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, חברי השרים, אנחנו נמצאים בנקודת זמן קריטית, והזמן פועל לרעתנו. וכבר אמר את זה מזכיר המדינה האמריקאי, לא כי הוא רצה להתנגח בישראל, הוא אמר שהזמן פועל לרעתנו כי הוא רואה בדאגה, כמו שאני חושבת שאנחנו רואים בדאגה, את מגמות החרם על מדינת ישראל. על ההתנהלות של ממשלת ישראל והמשך הבנייה בהתנחלויות מביאים לכך שלאירופאים ולאמריקאים פשוט נשבר מהמדיניות הזאת, ואנחנו רואים לאיזו הסלמה הדבר הזה יכול להביא. אנחנו לא רוצים למצוא את עצמנו מדינה מנודה, מבודדת, משוקצת בעולם, כמו שזה קרה למדינות אחרות. ולכן, אדוני היושב-ראש, אני קוראת לראש הממשלה, תתייצב בכנסת, תעשה מהלך של שקיפות, ואולי בהזדמנות זו תוביל להכרעה. זאת מנהיגות, זה אומץ, זה האינטרס הקיומי של מדינת ישראל. תודה רבה.